ואז קם ארגון, למעשה הוא קם לפני זה, אבל אז הוא קיבל את צורתו, ארגון שקרא לעצמו ארגון הצבאי הלאומי. הוא היה במחתרת, לא שמעתי על זה. עד שיום אחד, אחת הקולגות שלי, פקיד של עורך דין, התחיל לחקור אותי מה אני חושב על המצב וכו'. ואני אמרתי מה אני חושב. שההבלגה זה בושה וחרפה. ואם לוחמים צריכים להילחם. ואז הוא גילה לי שיש דבר שנקרא הארגון הצבאי הלאומי. ושאל אם אני רוצה להצטרף. התגובה המיידית שלה הייתה כן, בטח, כמובן. אבל בכל זאת לקחתי את אבי הצידה ושאלתי אותו. הוא אמר לי, אם אתה מרגיש שאתה רוצה, תעשה מה כפי שאתה מרגיש. ואז יום אחד אני מקבל פתק, מישהו דוחף לי פתק, עליך לבוא לבית ספר התבור, או ליד שוק הכרמל, בשעה 9 בערב בדיוק. בכניסה ישאלו אותך על הסיסמה. הסיסמה היא שמשון ודלילה, ואז משם כבר יגידו לך מה לעשות. כמובן הייתי מאוד נרגש והגעתי שעה לפני הזמן והסתובבתי בסביבה עד שבאה השעה בדיוק. נכנסתי לבית ספר, בכניסה עומד זוג צעיר כאילו מבזבזים. שמשון ודלילה, עלה למעלה, פרוזדור שחור משחור. אני חש שיושבים אנשים, מדי פעם נפתח הדלת, יוצא מישהו, מכניסים מישהו, עד שקראו בשמי. נכנסתי, על הפנים שלי אור של זרקור, שאני יודע, 1000 ואט או משהו, מעברר לחלוטין. ומעבר לחלוטין. ושמתחילים לשאול אותי שאלות. למה אני רוצה, ככה וככה, מה אני חושב על ההבלגה, ככה וככה. מה אני חושב על הערבים. אמרתי, אני דווקא מחבב את הערבים. דממה דקה. ומה אתה חושב על האנגלים? אמרתי, אני די מחבב אותם. עוד דממה דקה. למה אתה רוצה להצטרף לארגון? אמרתי, אני חושב שצריכים לגרש את הזרים מהשלטון, להקים שלטון עברי, ובשביל זה אני לא צריך לשנוא אף אחד. כנראה ששכנעתי אותם שקיבלתי הזמנה לבוא, והצטרפתי לארגון, והייתי 3-4 שנים מאושרות, אני מוכרח לומר, בארגון הצבאי הלאומי בפלוגת נוער. כולם היו בגילי 16-17, וזה היה תקופת הפעולות, פעולות התגובה, מה שנקרא, הפצצות בשווקים הערבים ויריות בערבים וכו'. ואני הייתי בעד. והתפקיד שלנו היה אי אפשר לשלוח אותנו לפעולות, היינו הרבה יותר מדי צעירים, אבל התפקיד העיקרי שלנו היה לזרוק כרוזים בקהלים, נגיד התקהלות לפני קולנוע, לפני הצגה. היינו לוקחים, השיטה הייתה אז לקחת ערימה של כרוזים, לגלגל אותם ככה ולזרוק אותם כדי שיתפזרו. השטח גדול ואנשים היו מרימים. וזה מה שעשיתי.